סבח אל-חיר, בוקר טוב, מה שלומכם? היום אנחנו נפגשים לעוד שיעור עם החברה שלי, ניצן. ניצני. פסית. או, ניצן, סבח אל-חיר, בוקר טוב, מה בוקר טוב, שלומך? אימן. בסדר, מה שלומך את? אני בסדר, אבל מה זה? את עם כדור, ומה את לובשת? מה זה, ניצן? לא מגלה לך. אוי, תלמידים, מה זה התלבושת הזאת? ניצן, מה זה? לא מגלה. וואו. שלום ילדים, אז אני ניצן, ואנה אימן. ואנחנו חברות. כן. ואנחנו היום מתחילות את התוכנית של מתחברים ומדברים. תוכנית שבה אנחנו בעצם, רגע, תכף עם המחברת הזאת, עוד אל תגלי להם. אנחנו בעצם מתרגלים את השפה העברית, כל פעם בנושא אחר, אבל אנחנו הופכים אותה למשהו חי. אנחנו אומרים אותה, משמיעים אותה. אנחנו מזמינים אתכם להשתמש בשפה, כדי שאולי תוכלו לזכור את המילים יותר טוב, לדעת איך להשתמש בהן יותר טוב. אז זה בעצם המשימה שלנו. השיעור הוא מתחברים ומדברים. מדברים, למה לדבר? מתחברים ומדברים. נכון. ניצני, אנחנו עם גם מחברות, המחברת שלנו גם כן עם התאריכים, וגם אנחנו עם המילים שנלמד בכל שיעור. למשל, היום אנחנו במילים של הספורט. ומי שאין לו מחברת היום, פשוט להוציא דף לבן. מוכנים? אנחנו מתחילים. קודם כל, בואו נתחיל ככה באיזו חזרה קטנה. כן. ננסה להיזכר איך קוראים לחלקי הגוף שלנו. אז אני מראה לכם משהו, וגם אימן, אנחנו מראות לכם את הגוף, ואתם תנסו להגיד בקול איך קוראים לזה. את המילה בעברית. למשל. מה זה? מה זה ניצן? ראש? ראש, יפה, כל הכבוד. מה זה? עיניים, זה? אף, וזה? פה. אימן, מה יש בפה? יש כאן שתי? שפתיים. שפתיים. נכון. תורך. ומה אלה? כתפיים? נכון, כתפיים ידיים? ידיים. רגליים. נכון, ניצן, אימן, רגליים. רגע, יש לי עוד משהו. בתוך הידיים יש לנו גם שני מרפקים. מרפקים. אלה שני מרפקים, הם חשובים. מה זה? זה הבטן. בטן, דומה אפילו לערבית, בטן. בטן. כן. זה גב. גב. מעולה. ומה עוד יש לנו? זהו, נכון? אוזניים. נכון. אז רגע, אנחנו ממשיכים. כל הכבוד שזכרתם כמובן את כל המילים. אנחנו ממשיכים לעוד כמה מילים, שנשמע אותם אולי בפעם הראשונה, אולי אתם כבר מכירים אותם מילים, אבל אנחנו תכף נצטרך אותם ממש כדי שתזכרו. אז בואו נראה איזה עוד מילים יש לנו. אימן, מה זה? מה אני עושה עם הידיים? אני עכשיו מרימה אותם. להרים ידיים. להרים. נכון, להרים. כן. ואחרי זה יש להוריד. נכון? להרים ולהוריד. להוריד. אפשר גם להרים כדור, למשל אני מרימה משהו, נכון. להרים כדור ולהוריד את הכדור. נכון, ואפשר גם להרים משקולות. להרים ולהוריד. מעולה. איזה עוד מילה יש לנו? אימן, מה אני עושה עכשיו? הולכת. אני הולכת. הליכה. זו הליכה, את גם הולכת. כן. יאללה, בואי נלך הביתה? לא. לא, יש לנו שיעור, ניצן. התלמידים. ואם אני עושה ככה? מה זה עכשיו? כזה שממש הולכים כאילו מהר. כן, מהר. זה נקרא לרוץ. לרוץ, ריצה, נורקוד. יפה. את רצה. ואם אני עושה ככה? כן. זה נקרא לקפוץ. נכון, לקפוץ, קפיצה. נקפז. קפצתי גבוה. נכון. מה עוד? איזה עוד מילים יש לך בשבילי? ויש לי גם את זה. את מזיזה את הידיים? מה זה? את מזיזה את הידיים כדי לשחות. כן, נכון? אני שוחה, בסבח, שוחה. בבריכה, בים, נכון? נכון. ילדים, מה שנעשה עכשיו, אנחנו מרימות אתכם להתעמלות בוקר, יחד איתנו. אנחנו אומרות את המילים, ואתם משתתפים איתם. עושים את התנועות. מוכנים?
אז אנחנו סופרות עד 3, כולם קמים מהכיסאות שלהם. מוכנה? לקום. 1, 2, 3. מעולה. אני מבלבלת אתכם. מוכנים עם הידיים? משחק ראשון. אני אומרת איפה מניחים את הידיים. למשל, ידיים על הראש, ידיים על הכתפיים, ידיים על הבטן, ידיים על הפנים, ידיים על הלחיים, ידיים על האוזניים. עכשיו אני מבלבלת, בואו נראה אם תצליחו. ידיים על הכתפיים. טוב. ידיים על הראש. ידיים על הבטן. ידיים על הבטן. ידיים על הגב. נכון, ידיים על הגב, על הבטן. על הגב, על הבטן, על הכתפיים. ידיים למעלה, להרים ידיים, לא הוריד ידיים. להרים, לא הוריד. מעולה. בואו נשתמש עכשיו ממש בידיים. מוכנה? מוכנה. בכל הגוף אנחנו עכשיו משתמשים. להתחיל לרוץ במקום. קדימה. אנחנו רצים. לרוץ, נורקוד. עכשיו ללכת. בוא נלך. קדימה. ולעצור. טוב מאוד. את יכולה לקפוץ? לקפוץ ילדים. בוא נקפוץ ביחד 5 פעמים. 1, 2, 3, 4, 5. בוא נקפוץ רק על רגל אחת, רק על רגל ימין. אתם יכולים לקפוץ 1, 2, 3, 4, 5 ועל רגל שמאל. 1, 2, 3, 4, 5. מעולה. ידיים קדימה. להניח ידיים קדימה באוויר ולהרים את הברכיים עד לידיים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מעולה, לנער קצת. נהדר, אימן. מרגישה כבר טוב? מאוד טוב. מצוין. אנחנו ממש מתאמנות ביחד, נכון? נכון, מתאמנות, נתדרב. מעולה. ילדים, זה זמן לשבת. מהר כולם, לגשת למקום ולשבת, חזרה בכיסאות שלכם. מהר. עד 3 כולם יושבים. 1, 2, 3. 3. אימן, התיישבנו. כן. עבדנו קשה. אנחנו רוצים עכשיו, מה אנחנו נעשה עכשיו? נתנפס, לנשום. אנחנו ננשום עכשיו ביחד, ואנחנו רוצות ללמד אתכם משהו, טכניקה, שתעזור לכם לנשום גם אם אתם מאוד בלחץ, אפילו אם יש מבחן קשה, או שאתם פשוט רוצים רגע להירגע. אנחנו ננשום. בנשימה יש גם שאיפה. שהיק. שבה מכניסים אוויר ונשיפה. נשיפה. זפיר. נשיפה, זפיר. ואיך אומרים שאיפה? שהיק. זפיר. אז כולם יושבים ככה, כמו שאימן ואני יושבים זקוף על הכיסא, ידיים ככה בשקט. מי שרוצה יכול אפילו לסגור, לעצום את העיניים ולהקשיב לנו. אני מזמינה אתכם לשאוף בספירה של 3 ולהוציא, לנשוף החוצה בספירה של 5. תסתכלו ותשתתפו איתם. קדימה. יאללה. שאיפה. 1, 2, 3 ולנשוף. 1, 2, 3, 4, 5. לשאוף. 2, 3. לשטוף. 1, 2, 3, 4, 5. פעם אחרונה, לשאוף ב3. 1, 2, 3. לנשוף. 1, 2, 3, 4, 5. וזהו, ולנשום רגיל. אוקיי? מה עושים עכשיו, אתם שואלים? עכשיו משחק. אוקיי, ילדים, עכשיו אנחנו משחקים. אם אנחנו אומרים לשחק? משחקים, נלעב. נכון. המשחק הוא משחק בזוגות. קצת בדומה למה שאנחנו עשינו עכשיו, כשאנחנו נתנו לכם הוראה ואמרנו מה לעשות, עכשיו אתם משחקים בזוגות, כל ילד אומר לחבר שלו מה לעשות. נלעב אזואג'. כל טالب מע صديقه. למשל, אני אומרת לאימן, אימן, תרימי ידיים גבוה. אימן, תוריד ידיים. עכשיו אימן אומרת לי מה לעשות. ניצן, קפצי 3 פעמים. לקפוץ. יפה, כל הכבוד לך. אימן, תלכי בבקשה.
לכל הכיוונים ללכת. תלכי מהר יותר. מצוין. את רוצה משהו ממני עכשיו? ניצן, אולי את... רוצי, בבקשה. רוצי, ניצן, רוצי. אני רצה. נורקוד. זהו, לעצור. כן, עצרי. אוקיי. אז ילדים, עכשיו תורכם. יש לכם משהו כמו 5 דקות, לעשות את זה אחד עם השני. אותו הדבר בדיוק, תשתמשו במילים שלמדנו בעברית, אפשר להוסיף עוד מילים, נכון? כן, תוסיפו. מה שאתם יודעים, פשוט תפעילו, כל תלמיד יפעיל את התלמיד חבר שלו. Hookah chaka, hookah, hookah, hookah chaka, hookah, hookah, hookah chaka, hookah, hookah, hookah chaka, hookah, hookah. I can't stop this feeling deep inside of me. Girl, you just don't realize what you do to me. חוזרים למקומות? כן. מוכנים? 1, 2, 3. אתם בטח כבר מיד יושבים במקומות, מוכנים למשימה הבאה. יאללה, מוכנים? אוקיי. הם עוד שם, אימן? את חושבת שהתלמידים שלנו שם? בית גהון? איפה אתם? איפה אתם? הם שם. לא יודעת. הם שם. אז מה עושים עכשיו, אימן? אנחנו עכשיו משחקים, ניצן. אבל זה משחק עם סרט הפעם, נכון? כן, אבל המשחק יבוא אחרי שנצפה בסרטון, בעד מנשאהד פילם סגיר, סרטון, ובו אנחנו אמורים גם להשתמש במחברות ובדפים. אוקיי. כי תוך כדי הצפייה בסרטון, אנחנו גם רושמים. מה רושמים? אז ככה, אנחנו מזמינות אתכן לרגע לצפות בסרטון, כן. שיש בו כל מיני ענפי ספורט. איך אומרים ענפי ספורט? אנואע ריאדה. אוקיי. ואתם צריכים לנסות לזהות כמה שיותר ענפים שמופיעים בסרט הזה. אז תהיו מוכנים עם המחברות וכלי הכתיבה. כן, בדיוק. תהיו מוכנים לצפות. מוכנים? קדימה, לסרטון. יאללה. Don't stop. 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 נכון סרטון מגניב היה? מאוד. תראו מה אני מביאה לנו עכשיו. מה זה? מה זה ניצן? בואי נראה. מה ניצן עושה? מה היא לובשת? מה זה? וואו. אולי זה חלוק? וואו, זה לא חלוק. לא. לא. מה זה?
זאת חליפה, בדלי, חליפה למה? קראטה. לקראטה, חליפה לקראטה, בדלת קראטה. וואו, ניצן, מגניב. אני מתאמנת בקראטה. כל הכבוד. כן, אני מתאמנת בקראטה. מוכנים? מתאמנת, תתדרב. תתדרב. נכון. אז האמת היא, ואימן מתאמנת בענף ספורט אחר. אימן, במה את מתאמנת? בשחייה, שחייה, סבחה. הנה, את רואה מה זכיתי? זכית במדליה. כן. אלופה. היא אלופה. הנה, יש לי מדליית שחייה. אז ילדים, בואו ננסה רגע עכשיו, אחרי שדיברנו על שחייה וקראטה, כן. נראה אם באמת מצאתם את כל ענפי הספורט שיש בסרט. מוכנים? תבדקו מה אתם רואים גם אצלכם. אז היה שם כדורסל, ריקוד, חדר כושר, קראטה, ג'ודו, פינג פונג, שזה טניס שולחן, כן. הרמת משקולות, קונג פו, קווידיץ', שזה לא באמת ספורט, זה מהארי פוטר, טיפוס הרים, אופניים, רכיבה על אופניים, החלקה על הקרח, גולף, יותר נכון מיני גולף, שחייה, טניס, רכיבה על סוסים, הליכה, ריצה, קפיצה לגובה וכדורגל. הצלחתם לראות את כל הדברים האלה? חפשו אותם בסרטון. Hookah chaka, hookah, hookah, hookah chaka, hookah, hookah, hookah chaka, hookah, hookah, hookah chaka. המילה הראשונה זה משחק. מה זה משחק? לועבי, מוברה. אנחנו משחקים או משחקות, נכון? נלעב. אוקיי. בריאות. صحة. למה חשוב כל כך ניצן לעשות ספורט באמת? כי מה זה שומר לנו? על הבריאות שלנו. נכון, על الصحة. על הלב, על הזרימה של הדם. נכון. על היציבה שלנו. נכון. בריאות. אימון. אימון, תדרב, בנתדרב, בנתמרן. זה אומר שאני עושה משהו הרבה מאוד פעמים, עד שאני מצליחה לעשות אותו טוב יותר. זה נכון. אומר להתאמן. נכון? נכון. שרירים. עדלת. עדלת. יש לנו שרירים. שרירים יש לנו בידיים, שרירים בגב, שרירי בטן ממש. כן. יש לנו הרבה שרירים, שרירים ברגליים. השרירים צומחים וגדלים כשאנחנו מתאמנים הרבה מאוד. נכון. אנחנו עושים ספורט. תחרות. מה זה? מונפסי. תחרות. חלק גדול, בעיקר באולימפיאדה, הוא ממש מבוסס על תחרות. מי עושה טוב יותר, מהר יותר, חזק יותר, נכון. גבוה יותר. נכון? בטח. זה תחרות. עד שמנצחים. נכון? ניצחון. יפה. קבוצה. קבוצה. אנחנו גם נשחרר את הילדים לשחק, נלעב בקבוצה. קבוצה יעני מג'מועה. לפעמים ניצן מאוד כיף ונהנים שאנחנו משחקים בקבוצה. בטוח. והרבה פעמים חלק גדול מענפי הספורט הם ממש נעשים בקבוצה. נכון. נגד קבוצה. נכון. קבוצות של כדורסל, של כדורגל. כדורעף. נכון. עוד הרבה קבוצות. לפעמים המשחק הוא בקבוצה ולפעמים הוא ביחיד. לעודד. מה זה אומר לעודד? שיש משחק ניצן או תחרות, אנחנו גם מעודדים. למשל, את ה- אימן. כל הכבוד. כן. זה נקרא לעודד. נכון. נשג'ע. מה זה? זה הפסד. הפסד. נחסר. לפעמים ניצן, גם יש כאלה שמנצחים, אבל במקביל יש מישהו שמפסיד. לא נורא, לא נורא. כשאנחנו מתאמנים, יבוא יום ואנחנו גם נצליח. נכון, לפעמים מנצחים ולפעמים מפסידים. כן. נכון, אל מול הפסד יש ניצחון. ניצחון, נכון. כן. לפעמים אני מנצחת. טוב, אימן, עכשיו אנחנו משחקות. נלעב. כן. כן. אני אומרת לך איזושהי מילה שפגשנו היום, ואת צריכה, אבל לא אומרת אותה במילים, אני עושה אותה רק בתנועות ורק בפנטומימה, ואת צריכה לנסות להגיד בעברית מה ראית. אוקיי. אפשר לעשות את זה גם בזוגות וגם בקבוצות של 4-5 ילדים, נכון? بقبوصات אפילו זה יותר يفه احنا بنقولش الكلمه ولا بالعربي ولا بالعبراني احنا بس بنعمل الحركات بصمت تمام بس الحركات والمجموعه لازم تحذر شو الكلمه باللغه العبريه حسب شو تعلمنا. למשל, בוא נראה רגע. אימן, מה זה המילה הזאת? מה זה? קראטה. טוב. קראטה? כן. כן. את, מילה את. איזה מילה לך יש?
לדעתי את שוחה. זה שחייה? נכון, זה שחייה, סבחה, שחייה. נכון. עכשיו אני אקח מילה שעכשיו פגשנו, למשל. בסדר? מהרשימה האחרונה. מה זה? עידוד, תשג'יע, עידוד. לא. זה מה לא זה? עידוד. ניצחון, כן. ניצחון, נרבח, ניצחון. נכון. ילדים, עכשיו תורכם. תשחקו, תתחילו לשחק בדיוק בצורה הזאת. תנסו לאסוף את כל המילים שפגשנו היום, ולנסות לשחק אותם בפנטומימה, בלי להגיד. נעם. בבקשה, צאו לדרך. 5 דקות. Hookah chaka, hookah, hookah, hookah chaka, hookah, hookah, hookah chaka, hookah, hookah, hookah chaka, hookah, hookah. I can't stop this feeling deep inside of me. Girl, you just don't realize what you do to me. When you hold me in your arms so tight, you let me know everything's alright. I'm hooked on a feeling. ניצן, אנחנו חייבות לסיים את השיעור. אנחנו כבר שומעים את הצלצול באחד מבתי הספר. נכון. חבל, אנחנו נהנינו מאוד. ניפגש פשוט בשיעור הבא. זה היה שיעור בינתיים. ממש דינמי. כן. היה אז, מצוין. כל הכבוד לכם, מאוד שמחנו לפגוש אתכם. מקווים לימים ממש טובים ושקטים ורגועים, וניפגש בשיעור הבא. ביי. ותשמרו על כושר. תמשיכו לעשות ספורט. ביי, להתראות. להתראות. ביי ביי. I can't stop this feeling deep inside of me. Girl, you just don't realize what you do to me. When you hold me in your arms so tight, you let me know everything's alright.